בית הכנסת בעל השדה, שמקום של תורה ושל תפילה וקירוב רחוקים, עובר עכשיו שיפוץ מאוד רציני וגדול, וכמובן שחסר הממון להשלים את כל השיפוץ. לכן כל מי שיכול לעזור ולהרים יד בזה, תבוא עליו הברכה, מצווה גדולה מאוד לעזור בחיזוק המקום. בעזרת השם נמשיך את הסיפור שהתחלנו לעסוק בו, מעשה מעבדת בת מלך. נזכיר בקצרה מה דיברנו עד עכשיו. המלך היה לו 6 בנים ובת, והבת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה מחבבה ביותר, והיה משעשע עמה מאוד. ופעם אחד התוועד איתה ביחד באיזה יום, ונעשה ברוגז עליה, ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך. ובלילה הלכה לחדרה, ובוקר נעלמה. ובאמת בהמשך הסיפור מסתבר שמה שהמלך אמר זה מה שקרה, שלא טוב לקח אותה. והשני למלכות, שראה את הצער של המלך, הלך לחפש אותה. אז עד כאן דיברנו, נזכיר את זה בקצרה, מה שאמרנו, שהסיפורים כידוע זה רמזים, משלים וסודות מאוד גדולים בכל הנהגת הבריאה. המלך מרמז על הקדוש ברוך הוא, והבת מלך מרמזת מצד אחד על השכינה, ומצד שני על נשמות ישראל. כי באמת אנחנו לא מבינים מה זה המושג שכינה. השכינה זה אור אלוקי, זה בחינת התגלות הקדוש ברוך הוא בבריאה. אז זה קשה לנו קצת להבין ולתפוס את זה. אבל מצד, מה שזה שייך אלינו, שהגזרה הזאת, כי כל מה שקורה בשכינה קורה בנו, קורה בנשמות ישראל. אז הגזרה שלא טוב ייקח אותך, למעשה קרה, זה קורה בכל נשמות ישראל, וזה כל העולם שלנו. כל מציאות העולם שלנו זה בחינת שלא טוב ייקח אותך. זה אומר, פירוש הדבר זה ניסיונות, קשיים, התמודדויות, אם זה מצד צער ואיסורים, אם מצד תאוות ומידות לא טובות. כל המציאות שאנחנו נמצאים בה, זה בעצם נקרא שלא טוב ייקח אותך. כשאנחנו מדייקים בסיפור, אנחנו רואים, אם אנחנו נדייק את הסיפור המעשיות, רבנו אמר, אפשר ללמוד את זה כמו שלומדים גמרא עם רש"י ותוספות וראשונים. כשאנחנו מדייקים בסיפור, אז אנחנו רואים שפעם אחת התוועד את המלך ביחד ונשא ברוגז עליה ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך. בתוך הסיפור אנחנו נשים לב שרבנו לא מציין שהיא עשתה משהו, רבנו לא מציין שהיא עשתה משהו כדי להרגיז את המלך. אז זכורה, אז למה המלך התרגז? אבל כמו שקצת דיברנו על זה, באמת שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא, וזה מה שכתוב, עלה ברצונו לברוא את העולם במידת הדין. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה לנו את הקשיים האלה, את ההתמודדויות האלה, את הניסיונות האלה. זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. וכבר חז"ל שואלים למה, ועומק הדבר זה שעצם העובדה שאנחנו עוברים את ההתמודדויות בעולם הזה, זה עצמו יוצר מציאות חדשה לגמרי, שהיא תהיה כלי וסיבה ודרך להיטיב עם נשמות ישראל לנצח נצחים. וזה אי אפשר להבין את זה. זה אחד מהסודות הגדולים של הבריאה, כמו שכתוב בספרים הקדושים. תודה רבה. בעל הלשם שבו והחלמה, אחד מגדולי המקובלים לפני יותר מ-100 שנה, אז הוא אמר, ובאמת זה, אם רוב עם ישראל היו צדיקים במשך הדורות, אז אולי היה שווה, אבל רוב עם ישראל לא צדיקים גדולים במשך הדורות. זה לא שאנחנו כל כך מצליחים זה. אומר הלשם, עצם העובדה שאנחנו עוברים את חוויות העולם הזה, בכל התעוררות, שאדם מתעורר להסתכל למעלה, זה כבר עושה מציאות חדשה לגמרי. זאת אומרת, לנצח נצחים, שאדם עובר צער, ירידה, עלייה, התחפתויות עם כל מה שקורה איתו, זה עצמו עושה כלי לקבל את האור הנצחי באופן חדש לגמרי, שאנחנו לא יכולים להבין את זה. זה רק לעתיד לבוא, אנחנו נבין מה בכלל נעשה פה בכל המהלך הזה. ראינו בעניין הזה חידוש מאוד מעניין, על שהרבי מחבד, הרבי מלובביץ', הרבי מביא על פרשת השבוע שהייתה, פרשת וירא. פרשת וירא כתוב, וירא אליו השם ביום השלישי, ורש"י כותב, זה מדרש חז"ל,
שביום השלישי למילה, אז זה עיקר הקושי והמחלה של מי שנימול. וכתוב שאחת הגמרא אומרת שאחת הסיבות זה לא להלכה, אבל זה דעה שמובאת, שלא לברך שהחיינו. למה לא לברך שהחיינו? בגלל צער דיינוקה. מה תברך שהחיינו? התינוק עכשיו מצטער, אז בגלל הצער שלו. אז חז"ל מדגישים לנו שמי שעושה ברית מילה יש לו צער גדול מהדבר הזה. כל שכן אברהם אבינו שהיה קרוב לגיל 100, בוודאי שהיה לו צער גדול מאוד. אז הקדוש ברוך הוא בא לבקר את אברהם אבינו בצערו. הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת על הפסוק והשם בירך את אברהם בכל, כמה פירושים. אחד מהם, אבן טובה הייתה תלויה על צווארו, כל מי שראה אותה מתרפא. היו רואים את האבן הטובה הזאת, היו מתרפאים. זה כתוב בגמרא במסכת בבא בתרא. המהרש"א שואל על הגמרא הזאת שאלה. הוא אומר, רגע, אם אברהם אבינו, והוא אומר, אברהם אבינו ידע את כל הרפואות הטבעיות והסגוליות שיש בעולם, בבריאה, הכל הוא ידע את כל הרפואות. שואל המהרש"א, אם ככה, למה אברהם אבינו לא ריפא את עצמו? למה הוא סבל את הצער של המילה? המהרש"א אומר חידוש מעניין מאוד. הוא אומר שאף על פי שהתורה התירה לרופא לרפות, אך רפוא ירפא, מכאן שמותר לרופא לרפות, עם כל זה צדיקים גדולים מאוד לא רוצים רפואות אלא רק על ידי תפילה. הם לא רוצים לעשות שום השתדלות, רק לקבל. ואברהם אבינו יכל לרפות את עצמו, המהרש"א אומר, אברהם אבינו יכל לרפות את עצמו, אבל הוא אומר, אני רק בתפילה, אני לא הולך בשום דרך של רפואה. זה ככה המהרש"א מתרץ את הקושייה הזאת. הרב מחב"ד מתרץ תירוץ אחר, הוא מביא את הקושייה הזאת, הוא מתרץ תירוץ אחר. הוא אומר, חידוש גדול מאוד, הוא אומר, שאברהם אבינו ידע שעכשיו על ידי זה שהוא קיים את מצוות המילה, נמשך שפע ואור רוחני מאוד גדול. ועל ידי הצער שהוא מרגיש מהמילה, בעצם זה שלמות קיום המצווה, זה להרגיש את הצער. זאת אומרת, הוא יכל לוותר על הצער, אבל אברהם אבינו הבין שאם הוא לא יהיה בצער, חסר בשלמות המצווה. לכן אומר הרבה, לכן אברהם אבינו לא רצה לפתור את עצמו מן הצער. כי אז הוא מסביר שמה, שכל דבר שבא בצער, כל דבר שבא בצער, השלמות של הדבר הרבה יותר גדולה ממה שהוא יבוא בלי צער. מכאן אנחנו לומדים חידוש מאוד גדול. הצער זה לא תוצאה נלווית. הצער זה לא תוצאה נלווית לדבר, אלא זה בעצם שלמות המצווה, המציאות, תודה רבה. שלמות המצווה והמציאות שלנו בעולם הזה, זה דווקא על ידי הצער. ברגע שאדם בצער, זה מעלה את העבודה שלו למקום אחר לגמרי. הגמרא במסכת ברכות אומרת, למעשה הגמרא אומרת לנו את זה, רק לא תמיד מתבוננים בעומק הדבר, כמו שהרבי חידש. הגמרא אומרת, טוב פעם אחת בצער, ממאה שלא בצער. אם נשים לב, חז"ל מאוד מדייקים בכל דבר. חז"ל אומרים לנו, פעם אחת אדם עושה איזה מצווה, או איזה הנהגה טובה, והוא בצער, על הדבר הזה שהוא עשה את זה, זה שווה יותר מ-100 פעמים שהיה עושה את המצווה הזאת, או את ההנהגה הזאת, והוא לא היה בצער. ואנחנו רואים שהצער, זה הופך בעצם את העבודה שלנו, את המציאות שלנו בעולם הזה, למקום מאוד מאוד גבוה ועליון. כמו שהוא מחדש הרבה, לגבי העניין של אברהם אבינו. יש גמרא, סיפור בגמרא, במסכת בבא מציע, בדף פ"ה, שם הגמרא מספרת סיפור קצת יוצא דופן. הגמרא מספרת שרבי יהודה הנשיא פעם בא לבקר בעיר, הוא היה נשיא, היה אחראי על עם ישראל. אז הוא היה עובר ממקום למקום. אז פעם אחת הוא הגיע לעיר שהיה בה, גר בעבר, חבר טוב שלו, רבי אלעזר ברבי שמעון, הבן של רבי שמעון בר יוחאי. רבי יהודה הנשיא ורבי אלעזר היו חברים. זה היה כבר אחרי פטירת רבי אלעזר. כשהוא הגיע לשם, רבי יהודה הנשיא, אז הוא שאל, יש בן לאותו צדיק? כלומר, יש לה איזה צאצא? אמרו לו, כן. איך קוראים לו? יוסי. מה טבעו? שאל רבי יהודה הנשיא, מה טבעו? הגמרא אומרת לשון מאוד מאוד חריפה לגבי הבחור. אנחנו נגיד את זה בלשון יותר עדינה ממה שכתוב בגמרא. אומרת שמה, שבאבניק לא פשוט בעיר. זה הנכד של רבי שמעון בר יוחאי והבן של רבי אלעזר ורבי שמעון. רבי יהודה הנשיא קרא לו, ופעם סיפרנו את הסיפור,
שם את שתי הידיים על הראש של, של הבחור, אמר לו, אני מסמיך אותך להיות רבי. אתה כבר לא יוסי, אתה רבי יוסי. הוא הצמיד לו, קישר אותו עם מורה, שילמד אותו, רבי שמעון בן לוקניה, ועברו דברים, אבל באמת רבי יוסי נכנס לתורה. עברו שנים שרבי יהודה הנשיא בא לבקר עוד פעם, הוא שמע אותו לומד, אז הוא אמר, עץ חיים פרי לצדיק. פרי עץ חיים, הוא קרא את זה על, על, על רבי יוסי, שזכה להגיע למדרגות מאוד מאוד גבוהות, הוא עשה תשובה והגיע למדרגות מאוד גבוהות בתורה. ספר את הגמרא שאחרי 120 שנה, רבי יוסי נפטר, לקחו אותו לקבורה. איפה רצו לקבור אותו? עם אבא וסבא, שלוש דורות. הגיעו למערה במירון, היה נחש גדול שעמד על המערה ולא נתן להם להיכנס. אז אמרו, אף על פי שהוא תלמיד חכם ובעל תשובה, לגדולה של התורה של רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר, אבא והסבא, הוא לא הגיע. אומרת הגמרא, יצא בת קול ואמרה, לא, הוא כן במדרגת הלימוד של רבי שמעון ורבי אלעזר. למה הוא לא יכול להיקבר במערה ביחד איתם? כי אין לו צער המערה. את הצער שהם סבלו 13 שנה במערה, הוא לא סבל, לכן אין לו זכות להיקבר איתם ביחד. פה רואים, הסיפור הזה בגמרא, רואים חידוש מאוד גדול. זאת אומרת, רבי יוסי באמת, בת קול העידה, שהוא במדרגת התורה של רבי שמעון בר יוחאי ושל רבי אלעזר ברבי שמעון. אבל מה היה חסר לו להיות במעלתם? הצער. זה מה שהרבי מחב"ד אומר, הצער שאנחנו עוברים בעולם הזה, זאת אומרת, זה למעשה כל הקשיים בלב, בעולם הרגשי שלנו שאנחנו עוברים, זה בעצם סיבת העילוי של כל העולם. זה הופך להיות כלי לנצח נצחים של שכר אחר לגמרי, אילו לא היינו עוברים את זה. זה התבוננות, זה חידוש מאוד עמוק שהרבי אומר. אז זה קצת להסביר למה המלך גזר על הבת שלא טוב ייקח אותך. לא נעים לנו הרבה פעמים, עכשיו אנחנו בוכים, כמו שכתוב, זה מדרש, כתוב שבפרשת בראשית, ויאמר אלוקים, יאיר הקיע מבדיל בין מים למים, יש מים עליונים ויש מים תחתונים. המים התחתונים בוכים, למה אנחנו לא מים עליונים? אז זה המדרש אומר, שהמים התחתונים בוכים, וזה גם כתוב גם בזוהר הקדוש. אז שואלים, מה זאת אומרת, איזה מים בוכים? המים שבוכים זה אנחנו. זה רמז לנשמות ישראל. מה הבכי שלנו? מה הטענה שלנו? טענה שלנו, למה אנחנו לא מים עליונים? למה אנחנו לא כמו המלאכים? והמלאכים, ברוך השם, כל הזמן טוב. אין בעיה של שמירת עיניים, אין בעיה של ביזיונות, אין בעיה של צמצומים, אין להם קושי בפרנסה, הם לא צריכים לגדל את הילדים וכל רגע לקום אליהם, ואחר כך משגעים אותם כמו שאנחנו לא יודעים. אין להם את כל זה, את כל הבחינות האלה. אז זה הבכי של המים התחתונים כלפי המים העליונים. אז הבכי הזה זה הצער שאנחנו עוברים מתחת לרקיע. הרקיע זה מסך שמבדיל, שמונע מהאור האלוקי להגיע אלינו. ובגלל זה אנחנו בצער. כי ברגע שמגיע האור האלוקי, אז אין לנו שום צער. כשאדם בגדלות המוחין ורואה את שם השם לנגד עיניו, מישהו יבוא יבזה אותו. מה הוא ירגיש באותו רגע? ירגיש הכי טוב בעולם. הוא יראה מעל זה שמעל זה שמבזה אותו, הוא יראה שם הוויה במילוי יודין, שם אב, הכל חסדי, הכל לטובה, הוא ירגיש שמחה, הוא יוצא לרקוד וכן הלאה. אבל זה ביום ראשון, אבל ביום שני או שלישי, שיש קטנות המוחין, מישהו בא ורק העיז לדבר איתנו שלא לפי כבודנו, זה היה סייעתא דשמיא שלא ירידו בו, זה היה רחמים גדולים. אז הקטנות זה הרקיע, זה כתוצאה מהרקיע, הקטנות הזאת, וזה הצער. השני למלכות הולך לחפש את הבת מלך האגודה. על מי זה מרמז השני למלכות? רמז אחד זה אנחנו, זה כל יהודי, זה השני למלכות. אנחנו באנו לחפש את האבדות שלנו. תכף נתבונן מה הכוונה לחפש את האבדות. אבל יש עוד רמז שהשני למלכות שמחפש את האבדות זה הצדיק האמת. הצדיק האמת, ולמה זה שתי בחינות? גם הוא יהודי, בסדר, צדיק גדול, אבל למה זה שתי בחינות? אז רבנו אומר שהצדיק האמת מוצא את האבדות של כל הנשמות. את הבת מלך האבודה, זה נקרא האבדות שלנו, הוא מוצא את האבדות של כולם. כשאנחנו מתקרבים לצדיק, אז הצדיק מתחיל להחזיר לנו את האבדות.
את העבדות שלנו. לכן השני למלכות רומז מצד אחד על עלינו, מצד אחד זה על הצדיק. אמרנו על דרך האפשר רמז בדבר. שני זה ראשי תיבות שורש נשמות ישראל. זה רמז אחד. רמז נוסף, שני, זה גימטריה 360. שינון יוד, שזה בדיוק יוצא רבי נחמן. אז זה עוד רמז על, על הצדיק ש, שהוא מחפש בשבילנו. קצת להתבונן, דיברנו על זה, אבל בעוד צד, עוד היבט, מה זה העבדות? הבת מלך העבודה, למעשה, זה חלק מעצמנו, זה חלק מהאדם עצמו שהלך לאיבוד וחסר לנו. חסר לנו החלק הזה. אז מה זה בעצם, מה חסר לנו, מה חסר לנו? לפני שבועיים אמרנו שבספרי הקבלה והחסידות זה נקרא שחסר לנו חלקים של נשמה, רוח ויחידה. נשמה, חיה ויחידה. כך זה נקרא בספרי הקבלה והחסידות. חסר לנו. הלכה למעשה. מה הכוונה הלכה למעשה שחסר לנו חלקים של נשמה, חיה ויחידה? בעיקר האדם זה ודאי, זה לא הגוף. הגוף זה מלבוש. זה, לכן רואים שהיו צדיקים שיכלו להוריד את הגוף, להפשיט את הגוף, להשאיר אותו באיזשהו מקום, ללכת, הזוהר אומר שרבי שמעון ותלמידיו נכנסו לגן עדן תחתון, אז השאירו מחוץ לגן את הגוף, כי הגוף לא, זה לא מלבוש מתאים, לא באים, יש שם הגוף. כשנכנסו לגן עדן תחתון, הם קיבלו את הגוף של גן עדן תחתון. כי הגוף זה כמו מלבוש. היו צדיקים שאחרי פטירתם יכלו לבוא, להיכנס לגן עדן, לצאת מגן עדן. רצו לבוא לעולם הזה, יכלו לבוא לעולם הזה. איך הם באו? התלבשו בגוף, עשו פה מה שהם היו צריכים, וחזרו בחזרה. אז ודאי שעיקר האדם זה לא הגוף, אלא החלק הרוחני באדם. וזה מה שנקרא בספרי הקבלה, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. הלכה למעשה, לא במושגים של הקבלה והחסידות, יותר במושגים של הלכה למעשה, איפה אנחנו מגלים בעצם, באיזה בחינה אנחנו מגלים את עצמות, את העצמות שלנו, את העצמות הפנימית שלנו. אז כתוב, הרבה כתוב את זה בספרים הקדושים, זה, העיקר זה במחשבה, זאת אומרת, כוח המחשבה של האדם, החוכמה שאדם משיג, היכולת שלו לחשוב, זה אור אלוקי, זה נקרא אור הרוח, אור הנשמה, הבחינה של המחשבה. ויש בחינה, יש בחינה של, בחינה נוספת שהאור, העצמות שלנו מתגלית, זה הלב. הלב שלנו, ההרגשות שבלב, הרצונות שבלב, זה עוד בחינה שמזה מתגלה. יש עוד כמה צדדים לראות את זה, אבל בעיקר זה מוח ולב, זה מחשבה והרגשה. זה החלקים שהלכו לנו לאיבוד. מה הכוונה הלכו לנו לאיבוד? מה הלך לאיבוד במחשבה ובהרגשה? כל אחד, כל יהודי יכול להשיג ולהבין חוכמות נוראיות מאוד. משורש הנשמה שלנו, מהכוח שלנו, כל אחד מאיתנו יכול לראות מסוף העולם ועד קצהו. וכל יהודי בשורש שלו הוא נביא. ולעתיד כתוב, שיבוא משיח צדקנו, הנבואה תהיה אצל הקטנים. זאת אומרת, זה יהיה דבר קטן, העניין של הנבואה. ונשיג כל כך הרבה. מצד עצמנו, יש לנו יכולת להשיג חוכמות עצומות ונוראיות מאוד מאוד. מה שכתוב על שלמה המלך ועוד צדיקים, ידעו שיחת עופות, שיחת קלים וכן הלאה, זה היה, כל הדברים האלה, זה היו דברים, זה מושגים שכל יהודי יכול להשיג אותם. כל יהודי יכול להשיג את כל סודות התורה, לראות מסוף העולם ועד קצהו. רק מה, אז מה הלך לנו לאיבוד? בעצם, מה הלך לנו לאיבוד? החוכמה הזאת הלכה לנו לאיבוד. זה בחינה אחת בבת מלך העבודה. שלכל יהודי יש חוכמה עצומה ונוראית שיכול להשיג, זה הלך לאיבוד. באנו לעולם הזה להשלים, למצוא את הבת מלך, הכוונה להשיג את החוכמה העבודה. זה פירוש אחד, זה פירוש אחד של הבת מלך העבודה. הפירוש השני, מה שאמרנו, זה הלב, זה ההרגשה ש... זה הרגשות שבלב. מה פה הלך לאיבוד? השורש, יש רגשות מאוד מאוד קדושים, תיאורים ומאוד חיוביים. זה בעצם אור אלוקי. מה שאנחנו מרגישים בלב זה אור אלוקי. אבל מצד ההסתרה וגזרת המלך, שאלו טוב ייקח אותך, לתוך הלב נכנסו גם רגשות שליליים. והעבודה שלנו זה לזכות, לברר, להוציא מאיתנו, להרחיק מאיתנו את הרגשות השליליים, וממילא מתחילים לאט לאט להתחבר עם הרגשות
החיוביים. וצריך לדעת שעיקר המושג גן עדן וגיהנום, רבנו אומר את זה בשיחות הר"ן, עיקר המושג גן עדן וגיהנום זה בעצם מצב הלב שלנו. כשאדם נמצא בהרגשה טובה, הרגשה טובה זה, אפשר לראות את זה בכמה בחינות, אבל בעיקר זה מחולק לאהבה ויראה. כשאדם מרגיש אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל, אהבת הבריאה, יראת השם, הגמרא מוסיפה, יראת הצדיקים או תלמידי חכמים, שמחה, מנוחה, שלווה בנפש, זה נקרא גן עדן. אז האדם בגן עדן. אבל כשאדם תוקף אותו כעס, הקפדה, קנאה, אז רבנו אומר, וזה נקרא גיהנום. אם אנחנו שואלים מה זה גן עדן ומה זה גיהנום, אז רבנו אומר, זה מצב הלב. אפשר להרגיש בעולם הזה כבר, כשאנחנו אומרים, אחרי 120 שנה, הנשמה עולה לגן עדן, היא באמת עולה, היא הולכת לגן עדן. ומה הכוונה גן עדן? שמה הכל טוב. יש שמחה ואושר ומנוחה והרגשה מאוד טובה. וגיהנום זה כל איסורי הלב ואיסורי הלב והנפש. אז עוד בחינה שלחה לנו לאיבוד, עוד בחינה בבת מלך שלחה לנו לאיבוד, איבדנו את הלב. איבדנו, מה הכוונה איבדנו את הלב? איבדנו את עולם הרגשות של הגן עדן, את הרוח של הגן עדן איבדנו. כשאנחנו באים לעולם הזה, אז ישר משגעים אותנו פה בעולם הזה, זה בפרט בדור שלנו. תינוק נולד בגיל 3 חודשים, הוא לא מבין מה הוא רואה, אבל הוא רואה מסכים. ומסכים זה דבר מאוד גבוה, זה מי שורש הבריאה יש מסכים. זה מה זה מסך? להסתיר את הקדוש ברוך הוא. אז כל המסכים זה להסתיר את הקדוש ברוך הוא. אז אחר כך הילד מתפתח, מה בעצם החיים עושים? מקשרים את הלב שלנו עם העולם הזה. רצונות של העולם הזה, תאוות של העולם הזה, רגשות של העולם הזה. אז ברגע שאדם מחובר בלב עם העולם הזה, זה עיקר העבודה של הבת מלך. וזה הקושי הכי גדול, זה לתקן את הלב, להעלות את הלב מהעולם הזה, זה הדבר הכי קשה. הבחינה הכי קשה לעשות את זה, זה הנקודה הזאת. אז אנחנו רואים שעד גיל 13 ילד אפילו לא יכול להתחבר עם נקודת האמת, אז עוד יותר מורידים אותנו. זה דרך, זה הכל תחת הגזרה שהלא טוב ייקח אותך. כאשר הלב מחובר עם העולם הזה, צריך לדעת, אף פעם לא טוב לו באמת. אפילו אם ירגיש טוב, זה זמני, ואחר כך הוא גם יצטרך שלם, לתת תשלום על הטוב הזה. אדם, למשל, הרי אם שמחה, שלוות הנפש, זה נקרא רוחו של הגן עדן, זה רוח הנושבת בלב מגן עדן. אז אם אדם יקבל במתנה הביתה, פתאום שולחים לו, באים שני שליחים של הדואר, ומביאים לו מזוודה חדשה. הוא אומר, מה יש פה במזוודה? הוא אומר, שמישהו שלח לך את זה במתנה. הוא פותח את המזוודה, הוא רואה $1,000,000 מסודרים, וזה שטרות חדשים שאף אחד עוד לא ישתמש בהם. כי יש עניין, אם מי שיכול להשיג שטרות שעדיין לא השתמשו בהם, יש עניין, יש בזה גוונין עילאין, זה עדיין לא התקלקל על ידי איזה, על ידיים של מישהו. אז האדם רואה את זה, הוא מרגיש, כן, אני מקבל פה אורות אלוקות, $1,000,000 מזומן, מן הסתם כל אחד ירגיש אורות אלוקות בדבר הזה. אבל זה זמני, עוד מעט זה אדם יצטרך עוד יותר, מרבה אושר, מרבה ממון, מרבה דאגות, מרבה צער. אז הבחינה הזאת, איך אנחנו מחזירים את הלב בעצם למקום האמיתי שלו, שזה נקרא הגן עדן, זה העבודה שלנו למצוא את הבת מלך העבודה. אז שתי בחינות בחיפוש הבת מלך ומציאת הבת מלך, זה לחפש את החוכמה ואת הדעת הנכונה, ולחפש את הרגשות הנכונים של הלב. לחפש את הרגשות הנכונים של הלב, זה הכוונה, כמו שאמרנו, זה להרגיש בלב את הרוח של גן עדן, שזה שמחה, אהבה, רצון לתת לזולת, סבלנות, וכן הלאה. כל העבודה הזאת. עיקר העבודה, עיקר מה שרבנו אומר פה, הלכה למעשה, בחיפוש הבת מלך, זה למעשה תיקון החוכמה ותיקון הלב. זה שתי הבחינות העיקריות. השני למלכות יצא לחפש את זה. יצא לחפש את זה. אז רבנו מתחיל את הסיפור בחיפוש של השני למלכות, יש דבר מעניין איך שרבנו מתאר את זה. אז רבנו אומר, והיה מבקשה מאוד, זמן מרובה מאוד עד שמצאה. והיה הולך ענה וענה זמן רב, ובמדבריות ובשדות ובערים, והיה מבקשה זמן רב מאוד. והיה הולך במדבר וראה שביל אחד מן הצד,
והיה מיישב עצמו, באשר שאני הולך כל כך זמן רב במדבר ואני יכול למצא, אלך בשביל הזה, אולי אבוא למקום יישוב, והיה הולך זמן רב. אם נשים לב, פעם היה לרבי נתן ורבי נפתלי, שהם שמעו מרבנו את הסיפור מעשה מבעל תפילה, היה להם ספק על מילה אחת איך רבנו אמר את זה. רבי נתן זכר משהו אחד, רבי נתן זכר שרבנו אמר את זה בלשון אחרת. כל הספק שלהם היה על מילה אחת. הם הלכו ושאלו את רבנו. אז רבנו אמר שבאמת הוא אמר כמו שרבי נתן זכר, אבל רבנו אמר אז, וכמה עולמות וכמה סודות עומדים על העניין הזה של המילה הזאת. אז רבי נתן כותב שמזה הם הבינו שרבנו אומר אין מילה מיותרת בסיפורי מעשיות. זה כל נקודה ונקודה יש בה כוונות וסודות וייחודים וחוכמות ועמקויות שיש בכל מילה ומילה. פה אנחנו לא יכולים ללמוד את זה על כל מילה ומילה, זה משיח צדקנו או שרבנו בהיכלו ילמד אותנו על כל מילה ומילה, אנחנו עוד לא במדרגה הזאת. אבל רבנו אומר פה, אם נשים לב, רבנו אומר השני למלכות יצא לחפש אותה, ורבנו חוזר 5 פעמים על הנקודה הזאת שזה לקח הרבה זמן עד שהוא מצא אותה. זמן מרובה, זמן רב, הלך וחיפשה זמן רב. 5 פעמים רבנו חוזר על הנקודה הזאת שחיפשה זמן מרובה מאוד. לכאורה, זה, אמרת לי פעם אחת, אתה רוצה להדגיש פעמיים, למה לחזור על זה כל כך הרבה פעמים שזה לקח הרבה זמן? אז תמיד היו אומרים בברסלב שיסוד ראשון שלומדים מזה סבלנות. תדע לך, זה לא לוקח לא חודש ולא שנה וגם לא 10 שנים. זה דרך שצריך לקחת אוויר, זה נקרא ערך אפיים. זה להגיע, למצוא את הבת מלך, להגיע לתיקון השלם, זה מהלך שכל החיים שלנו. זה, לכן רבנו הדגיש את זה, שלא ניפול בדעתנו ולא נתייאש. אדם אומר, תשמע, כל כך הרבה השתדלתי, כל כך הרבה ניסיתי, ואני רואה שאני עדיין הולך במדבריות. אני הולך בשדות, אבל שוב פעם מחזירים אותי למדבריות, ופתאום אני ביער, ואחרי אני ניבל שם, יש שם חיות, אני בורח, אז לאן ברחתי? למדבר, שממה. כל התלאות האלה שאדם עובר בדרך, צריך לדעת, רבנו מלמד אותנו, זה הדרך, זה לא טעות, כי אדם חושב שמן הסתם, מי זה אדם? זה היצרה שבתוכנו, אומר, אתה יודע, החברים שלך שהתחזקו איתך ביחד, הם כבר חצי מלאכים, ואתה עוד לא בן אדם, עוד לא התחלת להיות בן אדם. הוא יודע, יש לו תורות יפות בדבר הזה. יש ספר שנקרא ליקוטי סמחמם, הוא יודע ללמד אותנו תורות מאוד יפות בליקוטי סמחמם. אז רבנו אומר, תדע לך, זה לוקח הרבה זמן וצריך סבלנות על הדבר הזה. עכשיו, ודאי שאנחנו באנו לעולם, אנחנו רוצים למצוא את הבת מלך, באמת זה האמת, זה התכלית. אז זה שאנחנו רוצים ומשתדלים ללך בדרך הזאת, זה ודאי נכון ואמת שאנחנו משתדלים ללך בדרך הזאת. אבל צריך, כשאדם רוצה להגיע לנקודת אמת, יש יצרה מיוחד על זה. מה זה היצרה? דחיקת השעה. אדם אומר, למה זה לא קורה כבר? למה אני בעצם כבר לא קודש הקודשים? למה אני לא כמו אהרון הכהן יכול להיכנס לקודש הקודשים, להקטיר קטורת? לא, בסדר, עדיין מסתובבים קצת ברחוב, קצת בלבולים, עובר כך, זה הדרך. לכן, האדם צריך לדעת מה העיקר בנקודה הזאת, מה העיקר? העיקר זה שאנחנו זוכים ללכת בדרך הנכונה. לא לתחו, לא להיות, שלא ניפול בדעתנו שעוד לא הגענו ליעד. זה לא הנקודה שנגיע ליעד. זה לוקח הרבה שנים, זה לוקח הרבה זמן. הנקודה היא שאדם צריך לסמוך ולחזק את עצמו שהוא הולך בדרך הנכונה. זה הדבר החשוב. כי ברגע שאדם הולך בדרך הנכונה, הוא יגיע. בסופו של דבר יגיע ליעד. זה הקדוש ברוך הוא עוזר לו. זה הקדוש הבא להתאר, רבים מסייעים לו. יש הרבה סיוע לנו בדרך. אז לכן אנחנו תמיד צריכים לברר את הנקודה הזאת, לא למה לא הגענו ליעד, למה אנחנו כבר לא צדיקים גדולים, קדושים וטהורים, אלא אנחנו צריכים תמיד לחזק את עצמנו, אם אנחנו הולכים בדרך הנכונה, מזה עצמו לשמוח. אז ייקח עוד שנה, ייקח עוד 10 שנים, לא משנה. כמה זמן שייקח, ייקח. העיקר שאנחנו בדרך הנכונה. איך אדם, שאלה גדולה, בסדר, מקבלים את זה, אבל איך אנחנו יכולים לדעת שאנחנו הולכים בדרך הנכונה? מה סימנים שאנחנו יכולים לדעת שאנחנו הולכים בדרך הנכונה? אז לפני שנים שאל אותי ידיד שלי, ברוך אתה אדוני מלך
העולם שהכל נהיה מדברו. שאל אותי שאלה, הוא אמר לי, ככה, למה יגרה חלקנו? אמר לי, למה אתה מתכוון? הוא אמר, תראה, בתקופת רבנו ארי, היה בן אדם בא לרבנו ארי, ארי היה אומר לו בדיוק, התיקון שלך א', ב', ג', ד', והיה אומר לו בדיוק את התיקון שלו. אחר כך הבעל שם טוב, אותו דבר, רבנו, גם כן. רבנו היום אומר לכל אחד ואחד את, את התיקונים שלו. אומר, בדור שלנו זה לא מצוי. זה לא שזה לא יכול לקרות, זה כן יכול לקרות, אבל אנחנו רואים שזה מאוד נדיר. בדרך כלל ההנהגה אצלנו, שאין לנו מישהו שנבוא ונשאל אותו, והוא יגיד לנו בדיוק את, את התיקון שלנו. אז הוא אמר, למה אין לנו את הזכות הזאת? אז שאלה נכונה, אם היה בדורות מצב כזה, אז למה לנו לא? אז שאלתי, קצת עשיתי בירור בנקודה הזאת, שאלתי קצת מזקני ברסלב, זה היה לפני למעלה מ-20 שנה, קצת עשינו בירור בנקודה הזאת. ואצלנו באמת ההנהגה היא שונה. מצד אחד יש בה קושי, אבל מצד שני יש לה גם יתרון בהנהגה שלנו. היום זה לא הנקודה לבוא לצדיק שיגיד לך תעשה א' ב' ג' ד' וזה התיקון שלך. היום עצם ההתקשרות של האדם עם הצדיק, אדם מקושר עם הצדיק, זוכה, מגיעים בראש השנה, לומדים את התורה של רבנו, מתקשרים עם רבנו, מובטח לנו שהצדיק מוליך אותנו לפי שורש נשמתנו. ואיך האדם, בסדר, התקשרנו עם הצדיק, היינו בראש השנה, או אפילו גם אם לא, לא משנה, עצם ההתקשרות. אז ברגע שאדם מקושר עם הצדיק, מה אחר כך? אחר כך זה, רבנו קורא לזה, דרכי התמימות והפשיטות. הכוונה להתפלל לקדוש ברוך הוא, בהמשך נראה הנקודה של ההתבודדות שיש לה חשיבות גדולה מאוד, והתפילה, והעיקר זה שהאדם זוכה ללכת, שהצדיק יוביל אותו, זה בשתי נקודות. אחד זה עצם ההתקשרות, עצם ההתקשרות בכללות זה שאדם מבין שהוא צריך סיוע. אולי אנחנו לא חכמים כאלה גדולים בדברים האלה לדעת מה התיקון שלנו, מה אנחנו צריכים לעשות. אז הנקודה הראשונה זה עצם ההתקשרות עם הצדיק, והנקודה השנייה שמוליכים את האדם בדרך הזאת זה מידת הענווה. מידת הענווה זה לא שעכשיו אדם רוצה להניג, רוצה לשלוט, רוצה להיות חכם גדול, או אם הוא חכם, אז השם יעשה, שיהיה במקום שלו. כל אחד לפי, מוליכים אותו משמיים. כשאדם יש לו מידת הענווה, והוא לא מתגאה, לא מתגאה על אחרים, אז שתי הנקודות האלה, התקשרות עם הצדיק ומידת הענווה, זה מובטח לנו שמוליכים אותנו בדרך של הצדיק. הצדיק מוליך אותנו בדרך של התיקון שלנו. כי זה הנהגת הדור שלנו. הנהגת הדור שלנו זה שלא יהיה דבר באתגליה. יבואו ויגידו לבן אדם, תעשה א', ב', ג', ד', ותגיע לתיקון שלך. והיה כאלה, היו דורות כאלה, היו צדיקים כאלה, שידעו להגיד את זה בפשטות. אבל משמיים לא נותנים את זה בדור שלנו. בדור שלנו זה יותר, עצם ההתקשרות עם הצדיק, אמונה פשוטה ותמימה ומידת הענווה. ברגע שאדם יש לו את הנקודות האלה, זה לא יודעת, משמיים מוליכים אותו בדרך התיקון שלו. וזה מובטח לנו. ואיך אפשר לדעת, כשאנחנו באמת הולכים בדרך הנכונה, אם אדם עולה למעלה, ואחר כך זורקים אותו למטה, ואחר כך הוא עוד פעם קם ועולה, אבל חצי הדרך ממה שהיה קודם, אבל זורקים אותו עכשיו פי שתיים ממה שזרקו אותו בפעם הראשונה, וכל התהפוכות האלה, סימן שאדם הולך בדרך הנכונה. זה הדרך הנכונה. אם אדם רואה שהכל בסדר, והוא עולה מעלה מעלה, ועוד מעט הוא כבר הסגן של המשיח, פה צריך בן אדם להתעורר. אדם צריך לשאול למה יגרה חלקי. פה זה באמת שאלה למה יגרה חלקי. אבל ברוך השם, אנחנו רואים שלא נותנים לאף אחד לא נותנים את המידע מהזה. מבררים אותנו ומבררים אותנו. ובאמת, כל זה בוודאי ובוודאי לטובתנו הנצחית. הכל המלאכים האלה. מכיוון שאנחנו לא מבינים איך מגיעים למקום הזה, לכן יש לנו קושיות. למה אני חודשיים מתפלל ומוסר את הנפש על עניין מסוים, והרגשתי גם התקדמות, ופתאום מישהו בא, תפס אותי פה בצברון, הרים אותי, עזב, בום, התרסקתי על הרצפה. מה, זה הדרך הנכונה? מה התשובה? כן, זה הדרך הנכונה. זה אחרי 120 שנה יסבירו לנו למה. למה היינו צריכים לעבור את כל זה. אבל צריך לדעת שעד רבה, שאדם עובר התמודדויות וקשיים,
זה סימנים מובהקים שזה הדרך של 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 הצדיק האמת. רבנו אומר במעשה אחר, במעשה מבעל תפילה, שלבעל תפילה היה לנדקארט, מפת העולם. ושם רבנו מסביר, זה לא מפת העולם של, שיש לנו היום, של האטלסים של בראבר, זה משהו אחר. ושם רבנו מסביר שיש לנדקארט אחר לגמרי. כל הדרכים, ככה רבנו כותב, שעולים מהארץ לשמיים, יש את זה בלנדקארט הזאת. אז כל הדרכים, כי לכל, רבן אומר, לכל אדם ואדם יש דרך אחרת לעלות מהארץ לשמיים. כי כל הארץ זה הארציות, איפה שאנחנו נמצאים מבחינה נפשית, רוחנית, ושמיים זה עולם התיקון. ואנחנו צריכים להגיע מהמקום שבו אנחנו נמצאים. אז רבן אומר שלבעל התפילה, שזה צדיק האמת, יש את הלנדקארט, את המפה של כל הנשמות, ולא רק של הדור הזה, אלא של כל הדורות, והוא יודע את כל הדרכים ואת כל התיקונים של כל יהודי ויהודי. ככה רבנו כותב שם במעשה מבעל תפילה. יש מכתב שרבי נתן כותב, והאדמור ז"ל, הוא כותב את זה על רבנו אחרי פטירתו, אומר, והאדמור ז"ל יודע את כל הנשמות מיום ברו אלוקים אדם על הארץ ועד הסוף האחרון, הוא יודע את כל הגלגולים שלהם ואת כל התיקונים שלהם, וזה דבר קטן אצלו. השגה כזאת אצל הצדיק זה נקרא דבר קטן. אז זה הבחינה שהצדיק מצא את כל האבדות של כולנו, זאת אומרת הוא יודע את כל הדרכים של כל התיקונים של כולנו, והעבודה שלנו זה להתקרב לצדיק, זה להתקרב לצדיק, ואז הצדיק מתחיל להוליך אותנו בדרך של התיקון שלנו. יש שאלה שהרבה פעמים שואלים בחיים מוהר"ן, רבנו אומר ביני ובין משיח אין חילוק, שרבנו אמר שהמשיח יהיה בחינה, זה מדרגה רוחנית שנקראת בלשון הקבלה יחידה דיחידה, אז רבנו אמר זכיתי ליחידה דיחידה. אז לכאורה אם רבנו זכה בינו לבין משיח אין חילוק, משיח יגאל את העולם, אז למה רבנו לא גואל את העולם בעצם? למה לא הביא את העולם לתיקון? אלא כדי להשאיר עבודה בשבילנו, כדי שלנו יהיה עבודה, לכן הצדיק המשיך את כל התיקונים כדי שהוא הוריד אותם עד מקום מסוים שאנחנו יכולים להתקשר איתם, אבל לא הוריד את זה לארץ, הכוונה לא גילה את זה בשלמות, כי כך השם רוצה, הוא לא רצה שהוא יגלה את זה בשלמות. למה הקדוש ברוך הוא לא רצה שהצדיק יגלה את זה בשלמות? כדי שאנחנו נהיה בתשפ"ג, סוף חודש חשוון, עם כל המעברים שעוברים עלינו, הוא רצה את המציאות הזאת. בורא עולם רצה את המציאות הזאת. אבל מצד שני, הוא גם הכין לנו את הדרך איך לעלות מהמקום שבו אנחנו נמצאים. אז זה הבחינה שהיסוד הראשון, היסודות הראשונים, ללכת בדרך של השני למלכות, חפש את הבת מלך, כמו שאמרנו, דבר ראשון זה הרבה סבלנות, לא לדחוק, לדעת, לרצות להגיע לתכלית, אבל לא לדחוק את השעה, וכמו שאמרנו, והעיקר שאנחנו שמחים שאנחנו הולכים בדרך הנכונה. זה ההתחזקות שלנו וזה השמחה שלנו. הנקודה השנייה זה עצם ההתקשרות עם צדיק האמת. ההתקשרות שלנו עם צדיק האמת היא מוליכה אותנו בדרך של מציאת חיפוש ומציאת הבת מלך העבודה. וזה ברוך השם יש לנו הבטחה לדבר הזה. רבנו ידוע, יש שיחה ידועה של רבנו בחיים מוהר"ן, אז רבנו אומר את הלשון הזאת, את זה הקדוש ברוך הוא לא יעשה לי, שיקח אחד מהאנשיי לפני שהוא יגיע לתיקון שלו. אז ברוך השם שהצדיק עובד בשבילנו. רבי נתן אמר, מה שאמרנו קודם, שרבנו ידע את כל הנשמות מיום ברו אלוקים אדם על הארץ. אז לכאורה, זה עד כדי כך הצדיק משיג, הצדיק לדעת, כן. הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל, הכתוב בספרים הקדושים, יש לו השגות למחשבה תפיסה בכלל. אין לנו שום מושג עד איכן הוא משיג. יש ספר שנקרא עמק המלך, אחד הפירושים העמוקים על הזוהר ועל כתבי רבנו הארי. אז הוא כותב שם, בספר עמק המלך, הוא אומר, שרבנו הארי, הוא גם, כמובן גם היה מבחינת צדיק האמת, הוא אמר, הוא נפטר בשנת 1000 ש"ג, רבנו הארי, בידוע, היה צעיר גם, היה בן 36, הוא נפטר. אז אומר, כתוב בספר עמק המלך, אם הוא היה חי עוד שנתיים, הוא היה מתקן את כל הנשמות ואת כל הבריאה ואת כל הקלקולים מחטא אדם הראשון ועד הגאולה. רבנו הארי היה צריך עוד שנתיים לתקן את כל בחינות הבריאה. זה מאוד מעניין שעמק המלך
אומר שנרמז העניין הזה בפסוק. עד כי יבוא שילו, אז אומר שילו בתורה זה כתוב בלי, בלי יוד, שילו בלי יוד. אז אומר, עמק המלך שילו שין למד ה, שאם רבנו היה, רבנו אורי היה חי עוד שנתיים עד שין למד ה, עד כי יבוא שילו, אז הוא היה מתקן את כל העולם. אז הבחינה הזאת זה לא רק היה אצל, לא היה רק אצל רבנו, רואים את זה אצל הבעל שם טוב, דברים נוראים מאוד, אצל רבנו ארי, אצל רבי שמעון בר יוחאי, היו עוד צדיקים, אבל בצדיקים האלה יותר אנחנו יודעים, קצת יותר התגלה לנו, כי גילו לנו קצת מהפנימיות כדי שנתחזק בהתקשרות ובאמונה של הצדיקים. יש כזה דבר, כתוב בספר ערבי נחל, אומר שהקדוש ברוך הוא, ברגע שנפתח הדרך לצדיק, הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמת ישראל, אז אומר, הם עולים עולמות ועולמות והשגות שאין, אנחנו אפילו לא יודעים בכלל, ואנחנו לא יכולים לדבר אפילו לאן הם עולים ומה הם יודעים ומה הם משיגים. גם מה שדיברנו זה כטיפה מן הים. כל זה אנחנו אומרים, הנפקמינה לנו זה החשיבות והיסוד הגדול של ההתקשרות עם הצדיק. כי הצדיק מסייע לנו, זה כמו שדיברנו בעבר הרבה פעמים בסוד העיבור, הוא מאיר בנו. אז זה שתי הנקודות הראשונות, שהשני למלכות יוצא לדרך, זה הנקודה של הסבלנות וההליכה בתמימות ופשיטות וההתקשרות עם הצדיק. רבנו אומר שהלך הרבה זמן עד שמצא וראה שביל אחד מן הצד. והיה מיישב עצמו, ואשר שאני הולך כל כך זמן רב במדבר, אלך בשביל הזה. כמו שאמרנו, אין מושג ומילה בסיפור המעשיות שרבנו לא רומז, הרמזים גדולים מאוד. כשרבנו אומר שביל אחד מן הצד, מה כוונתו? מה זה השביל אחד מן הצד? אז יש בזה יסוד מאוד גדול. יש, הדרך שלנו, יש דרך כללית. זה במצוות, בתורה, גם בדפוסי התנהגות. זאת אומרת, בוודאי כולנו צריכים להניח תפילין, כולנו צריכים לשמור שבת. זה לא דבר פרטי, זה דבר של כלל עם ישראל. וגם בעבודה של המידות, של התאוות, שזה נקרא העבודה הפנימית של התורה. תיקון המידות והתאוות זה נקרא העבודה הפנימית של התורה. כי אדם, גם אם אדם יקיים את כל המצוות, אבל הוא כולו מלא כעס והקפדה, אז העיקר חסר. העיקר חסר ברגע שאדם יהיה במצב הזה. אז לכן העבודה של המידות זה נקרא העבודה הפנימית של התשובה ושל התיקון, של התיקון שלנו. אז כולנו צריכים לשמור שבת, כולנו צריכים להניח תפילין, וכולנו צריכים לעבוד על מידת הכעס. זה נקרא בחינת הכלליות, הדרך הכללית. אבל המובא הרבה מאוד בספרים הקדושים, אבל לכל אחד יש דרך פרטית ומיוחדת אך ורק לו, שזה לפי שורש נשמתו. בהתחלה שאדם מתקרב לתורה, לתשובה, לצדיקים אמיתיים, קודם כל צריך ללכת בדרך הכללית, ללמוד את הדרך הכללית, מה זה להיות יהודי. לאט לאט אנחנו לומדים את הדרך של עם ישראל, הדרך של להיות יהודי. אבל לאחר מכן, לאט לאט האדם צריך להגיע למקום שהאדם זוכה שיוליכו אותו, והוא יתחיל גם להשיג ולהבין מה הדרך הפרטית והמיוחדת שלו, שלשם כך הוא בא לעולם. כי לכל אחד יש שליחות אחרת בעולם, ולא דומה זה לזה. אז כולנו צריכים לשמור שבת, אבל העבודה של ראובן היא שונה במהותה מהעבודה של שמעון. לכל אחד ואחד יש את הדרך הפרטית והמיוחדת שלו. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שאדם מתחזק באמונה, ביראת שמיים, משתדל להתחזק, העבודה של היצר הרע זה להטעות את האדם ולבלבל אותו, שלא ידע את הדרך הפרטית והמיוחדת שלו. כי ברגע שאדם יודע כבר את האמת, אדם יודע שצריך לשמור שבת, היצר הרע לא יכול לבוא וספר לו, אל תשמור שבת. הוא לא, הוא כבר לא, ברוך השם, הוא כבר לא אוחז במקום שלא לשמור שבת. אז היצר הרע חכם, הוא לא ארמומי על כל פנים, אני לא יודע אם הגדרה של חכם, ארמומי ודאי. והנחה שהיה ערום מכל חיית השדה. הוא יודע שאין לו מה לעבוד איתנו על הנקודה הזאת, ואז הוא מתחיל לעבוד עם האדם, הוא מתחיל לעבוד עם האדם על הנקודה של להטעות את האדם שלא ילך בדרך הפרטית והמיוחדת שלו.
וזה פה מאוד קשה לברר, כי ההטייה זה לא שנותן בליבו דברים לא טובים, הוא נותן, יכול לתת בליבו גם דברים טובים, אבל לא בדרך האמת של הפרטית והמיוחדת. זה נקרא שביל אחד מן הצד. ורואים שהנקודה הזאת של ההסתרה הזאת, אפילו אצל גדולי עולם היה את הנקודה הזאת. אחד הסיפורים הידועים זה רבנו חיים ויטל, היה לו יומן חיים. הוא היה כותב מאוד מעניין, היומן חיים של רבנו חיים ויטל. גם סיפורים מעניינים וגם בתור זה יש גם הרבה דברי תורה. אז רבנו חיים ויטל מספר שעד שהוא פגש את רבנו הארי, הוא פגש את רבנו הארי היה בערך בגיל 28, כמדומני, בין 26 ל-28 הוא היה, יחסית צעיר. אבל הוא היה גר בצפת, הוא היה תלמיד חכם מאוד חשוב, רבנו חיים ויטל, עוד לפני שהוא פגש את רבנו הארי. ומי גר בצפת? מי היה חי בצפת אז? זה צריך לדעת, ספק אם היה שם בני אדם. ודאי אנחנו יודעים שהיו מלאכים שם, על בני אדם אנחנו לא יודעים. זה, אם הרדב"ז, בעל השיטה המקובצת, רבי יוסף קארו, אשלה, כל אלה חיו ביחד בצפת, אז אני לא יודע אם זה היה, מה הגדר, מלאכים ובני אדם. זה היה קדושה ותורה נוראית שם בצפת. וגם שו"ת הרדב"ז, אחד מהספרים הכי הכי יסודיים בהלכה. בכל מקום שהוא מביע את דעתו, על פי רוב פוסקים הלכה כמותו, כמו הרדב"ז. שיטה מקובצת, יסוד, כמעט היסוד של כל לימוד הגמרא. אשלה והשולחן ערוך, רבי יוסף קארו. אז כל התורה היה אור של תורה עצום ונורא בצפת באותה תקופה. ורבנו חיים ויטל מספר, כתב ביומן חיים שלו, שאחד הדברים שמאוד תסכלו אותו, שלא היה לו נטייה, אולי היה מרגיש משיכה מאוד חזקה, זה לא שהוא לא ללמוד את הגמרא בעיון. הוא למד, הוא גם למד בעיון, אבל הוא הרגיש שזה לא, הוא הרגיש כאחרון התושבים בצפת. הוא אומר, איפה אני עומד פה ליד כל הראיות האלה? עכשיו, הוא לא הרגיש מצד חוסר כישרון. הוא הרגיש בליבו שאין לו משיכה ללמוד את הגמרא בעיון, את ההלכה בעיון, כמו ששאר החכמים למדו. אז הוא מעיד על עצמו, היה לו תסכול מזה. כשהוא פגש את רבנו הארי, אחת השיחות הראשונות, אמר לו רבנו הארי, אתה יודע למה אתה במצב הזה? אתה יודע מה הסיבה? הוא אמר לו, מכיוון שאת החלק של לימוד הגמרא בעיון וההלכה בעיון, אתה כבר תיקנת בגלגול הקודם. ואז הוא גילה לו שבגלגול הקודם הוא היה מגיד משנה, אחד מגדולי המפרשים של הרמב״ם. אז הוא אומר, אתה תיקנת, אתה באת עכשיו, בגלגול הזה, לא באת בשביל הגמרא בעיון, באת בעצם בשביל ללמוד את הקבלה. ואז כשהוא התחיל ללמוד את הקבלה, כל אותם חכמים שהיה לו תמיד רגשי נחיתות ותסכול כלפיהם, הם התחננו לו שהוא ילמד אותם את הקבלה. ורבנו הארי אמר לו, תדע לך, אני באתי רק ללמד אותך, לא באתי ללמד אותם. אתה נשמה מיוחדת לקבל את כל תורת הקבלה ולהעביר את זה לעם ישראל. סיפרנו את זה שאפשר לראות מפה שזה חידוש גדול מאוד הדבר הזה, שאפילו רבנו חיים ויטל לא ידע מה התיקון הפרטי והמיוחד שלו, עד שהוא פגש את רבנו הארי. עד אז הוא לא ידע. ואם רבנו חיים ויטל לא ידע את זה, אז מה אנחנו נגיד? ודאי שאנחנו לא יודעים. הנקודה הזאת, זה נקרא שביל אחד מן הצד. שביל אחד מן הצד. וזה מעלה מאוד גדולה כשאדם זוכה להשיג ולדעת מה התיקון הפרטי והמיוחד שלו. איך זוכים להגיע לשביל אחד מן הצד? זה לא בפעם אחת, זה לא ביום אחד, הכוונה זה דרך חיים של לאט לאט, זה דעת, זה מדרגה שלאט לאט מכניסים אותנו. אז נגיד דבר ראשון, יסוד ראשון בדבר הזה, שבדור שלנו, מגודל הניסיונות והקשיים וההתמודדות שאנחנו מתמודדים, אז לדעת שבאמת יש גם סייעתא דשמיא בנקודה הזאת, ומסייעים לנו הרבה בדבר הזה. לא נותנים לנו הרבה בחירה לטעות. בן אדם היום טועה, אפילו בדרך דבר טוב. הוא טועה, אומרים לו תחזור. הוא עקשן, עכשיו הוא באמת עקשן לא מצד משהו רע. הוא חושב שזה טוב, הוא חושב שזה האמת. מתעקש, זה כמו אצל בלעם. שמים לו פתאום גדר, שלא יהיה לו קשה ללכת.
לא מבין, נותנים לו שתי סתירות ומחזירים אותו למקום. זה באמת לא תמיד זה נעים, אבל זה מעלה, זה לא חסרון, זה מעלה הדבר הזה שמוליכים אותנו בדרך שלנו. עכשיו, איך אנחנו, מה אנחנו יכולים לעשות כדי שנזכה תמיד ללכת בשביל אחד מן הצד, זאת אומרת בדרך הפרטית שלנו. דבר ראשון, מה שאמרנו קודם, זה ההתקשרות עם הצדיק. הצדיק מסייע לנו להיכנס לדרך. הדבר השני זה מידת הענווה, כמו שאמרנו קודם. הנקודה השלישית זה ההתבודדות. ההתבודדות, התפילה, ההתבודדות, מאוד מאוד מכניסה את האדם לנתיב הפרטי והמיוחד שלו. זאת אומרת, עד שאדם, לפני ההתבודדות, בהמשך קצת נדבר על זה יותר בפירוט, אבל עד שאדם לא מתבודד, אז אפילו אם האדם הולך בדרך טובה וחי חיים טובים, אבל זה, יש מירוץ של החיים. אדם בכלל, היום המירוץ של החיים הוא כל כך אינטנסיבי, עד שאדם בקושי יודע אפילו מה הוא עושה. הוא רק מתחיל לחשוב מה אני עושה, כבר מריצים אותו 10 קילומטר קדימה. פתאום פרנסה, פתאום האישה, הילדים, כל המטלות של החיים כל כך עמוסות, כל כך לכן האדם בעצם לא קובע, אלא הוא מולך, מוליכים אותו. ברגע שאנחנו זוכים להתבודדות, בהתבודדות מתחיל להאיר באדם הדרך הפרטית והמיוחדת שלו. עצם ההתבודדות מתחילה להאיר את זה. עכשיו, רבנו אמר, שלמות ההתבודדות זה שעה כל יום. אבל ידוע שהרבה פעמים זה קשה לקיים שעה. אז צריך לדעת, גם אם אדם לא יכול לקיים שעה, גם 5 דקות, 10 דקות, 15 דקות, 20 דקות, 30 דקות, זה לא הולך לאיבוד. זה כל מה שאדם יכול לתפוס בזה, שיתפוס בזה. זה כי לפעמים רואים שבאמת שלמות העצה זה שעה כל יום. אבל אם אדם, אבל הרבה פעמים אנחנו לא יכולים לקיים את זה. החיים לא קלים ולא פשוטים על כל אחד ואחד. אז היצר הבא ואומר לאדם, טוב, אם אתה לא עושה שעה, חבל על הזמן. סתם אתה זה, אל תלך, אל תעשה התבודדות, אתה סתם מבטל את זה. צריך לדעת, זה שקר. זה כל נקודה, כל דקה של התבודדות, יש לה מעלה גדולה מאוד. ויכול להיות, זה הרבה פעמים דבר מצוי, האדם באמת אנוס, אז אם הוא אנוס, אז הוא יכול ברבע שעה, ב-20 דקות, לפעול את כל השעה ההתבודדות. אז לכן צריך לדעת את כלל. נכון שהשלמות של העצה זה שעה, אבל אם אדם לא יכול, אז שידע. מה שיכול לתפוס זה דבר גדול מאוד. עכשיו, עוד דבר שיש הפרעה גדולה מאוד בעניין הזה, זה שהרבה פעמים, גם כשאדם הולך להתבודדות, הוא מרגיש, בנפש הוא מרגיש, אפילו יש לו זמן, יש לו מקום טוב, בנפש הוא מרגיש שהוא לא מתחבר עם ההתבודדות. לפעמים יש כזה מצב שאדם לא מתחבר. יש נשמות שמצד הטבע שלהם, ברוך השם, ישר מתחברות עם ההתבודדות, ורק תן להם כל היום להתבודד. אבל יש נשמות שמאוד קשה להם להתבודד, וזה מצוי, זה דבר מצוי. אז פה צריך, בתחבולות עשה לך מלחמה. אדם צריך להגיד ליצר הרע, אני לא הולך להתבודד, מי סיפר לך את הסיפורים האלה? אני הולך לטייל. מה, יש פה שדה, יש פה פרחים, יש פה עצים, מזג אוויר נעים, אני הולך לטייל בשדה. וללכת, פעם הרב אמר, כדי שאדם יקום חצות, אז מה, יצר הרע רואה שיהודי רוצה לקום חצות? הוא ילחם איתו בחרבות ובסכינים. אז הוא אמר, שאדם יחליט שהוא לא קם חצות, הוא לא, אין לו, אולי הוא יקום בשעה הזאת, אבל לא בשביל תיקון חצות, לא התבודדות, לא לימוד, לא מצד סיבה רוחנית. הוא רוצה, הוא אוהב לאכול באמצע הלילה עוף בגריל. ושעתיים לפני שהלך לישון, הוא לקח תפריט ששמים את העוף בגריל שעתיים, שם את זה בגריל, בתנור, כיוון את השעון שיפסיק לפעול אחרי שעתיים, הוא גם שעון מעורר, כדי שהוא, זה חשוב לאכול, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל חשוב לאכול את זה ב10 דקות אחרי שזה התבשל הכי טוב. זה אז, אפשר גם לאכול את זה אחר כך, וזה טוב, אבל זה כבר ירידה באיכויות. עכשיו, אנחנו יהודים, אנחנו מקפידים על איכויות שזה יהיה בשלמות. אז האדם צריך ללכת, וככה הרב אמר, מי שרוצה לקום חצות, חייב ללכת לישון, שהוא קם על דעת זה שהוא הולך לאכול עוף, והוא מכין את העוף,
ושהעריכות יגיעו, שיתפשטו בבית העריכות. ואומר, בפעם הראשונה, השנייה גם כדאי לאכול קצת מהעוף. שלא ירגיש שאנחנו עובדים עליו לגמרי. אולי ככה לטעום קצת מהעוף, אחרי שבירכת שהכל, אכלת קצת מהעוף, תרוץ לשדה. אז תברח, תברח מזה. עכשיו, הוא לא זוכר, ברוך השם, הוא לא זוכר מה היה בלילה הקודם. למחרת, אתה הולך לישון על דעת העוף. אתה לא זה. מי שרוצה לשלוט את התפריט, אפשר. אפשר לשים סטייקים, אפשר גלידות, לא משנה. אז בתחבולות, זה נקרא בתחבולות, תעשה לך מלחמה. לפעמים אין ברירה. ואני אדם צריך להגיד, אני לא הולך לשדה להתבודד. אני, היום, עכשיו, מזג אוויר כל כך נעים, שבפרט בחילופי העונות, אז מזג אוויר מאוד נעים בשדה. פתאום חם, פתאום קר, והכל ממוצע, ובאים רוחות נעימות. אני הולך לטייל בשדה. מה זה? בן אדם, אני לא בן אדם, אני רוצה לטייל בשדה. אין לו בעיה שיהודי ילך לטייל בשדה. רק אל תלך להתבודדות. להתקרב לקדוש ברוך הוא לא מוכן. אז צריך להגיד, אני לא הולך להתבודדות, אני הולך עכשיו לטייל. אם אדם יש לו איזה מקום, זה לא חייב להיות בשדה, לפעמים רחוק. לפעמים גם בשתיים בלילה לטייל ברחובות, יש מקומות שקטים, רגועים, אפשר לעשות התבודדות נפלא. אבל אני לא הולך להתבודדות, אני הולך לטייל ברחוב. מה רע לטייל ברחובות? הוא לא יפריע, אין לו מניע. וללכת באמת, אני הולך על דעת הטיול. עכשיו, תוך כדי הטיול, אפשר להתחיל לדבר קצת עם הקדוש ברוך הוא. להחליף איתו כמה מילים, נעים מאוד, להגיד לו תודה, אולי היה איזה סייעתא דשמיא במשך היום, אז פתאום לזכור את זה, להגיד תודה, ולעשות את כל, להתחיל להיכנס לאט לאט לסדר, שבאמת צריך לעשות. וזה מועיל מאוד, מניסיון שלי, של אחרים, זה מועיל לפעמים, הדברים האלה. ובאמת, ללכת, עצם העובדה שאדם הולך לבד ובשקט, זה כבר תועלת גדולה מאוד בנקודה הזאת. ואז, אז אמרנו, זה ההתקשרות עם הצדיק, אמונה פשוטה, העבודה על המידות, בפרט על מידת הענווה וההתבודדות, זה בעצם הדרכים, הכלים שאנחנו נכנסים לשביל אחד מן הצד, מתחילים להוליך אותנו בשביל הפרטי והמיוחד שלנו. עוד סימן לשביל אחד מן הצד, כתוב בספרים הקדושים שלכל יהודי יש נקודה קדושה מאוד, שזה שורש נשמתו. והרבה מהצדיקים, גם רבנו אומר את זה, וגם לכל יהודי יש נקודה שאין באף אחד אחר. זה הנקודה הפרטית והמיוחדת שלו, שלאף אחד אין את זה. בדרך כלל, איך אנחנו יכולים לזהות את הנקודה הפרטית שלנו ולהתחזק בה? ההתקשרות שלנו מהנקודה זה במקום שהכי קשה לאדם, והיצר הכי נלחם ועושה לו את הצרות הכי גדולות, שם מסתתרת הנקודה הטובה של האדם. אם למשל אדם מרגיש שיש לו מלחמות מאוד גדולות בנקודת הכבוד, אם לא מכבדים אותו, הוא ממש, הרבה פעמים הוא לוקח רטלין, קלונקס, להירגע, כי לא דיברו איתו לפי כבודו. צריך לדעת, אם יש לך מלחמה כזאת גדולה על נקודת הכבוד, סימן שהשורש הנשמה שלך זה מידת הענווה. זה היפוכם של הדברים. באותו מקום שיש לך את הנקודה החזקה, שם היצר הרע מתלבש והופך את זה, ומקלקל את הדבר הזה. וככל שאדם יש לו שורש יותר גבוה, ככל שאדם יש לו שורש יותר גבוה, ככה ההיפוך של הדבר הוא יותר עוצמתי. אז אם רואים מישהו שהוא, או שאדם מזהה בעצמו, תשמע, יש נקודות שאני הכי בעייתי בדור. אם אתה הכי בעייתי, אם זה באמת נכון, שאתה הכי בעייתי בדור, אז בנקודות האלה אתה הכי גדול בדור. באותם מקומות שקשה לאדם, שם זה בעצם נקודת הקדושה של האדם. לכן ראינו, רבנו ארי כותב שרבי עקיבא היה שורש כל התורה שבעל פה. משה רבנו היה שורש התורה שבכתב, רבי עקיבא היה שורש התורה שבעל פה. ועד גיל 40 היה כידוע, היה עם הארץ. ורבי עקיבא, הגמרא אומרת, רבי עקיבא העיד על עצמו. כשהייתי עם הארץ, מה אמרתי? מי ייתן לי תלמיד חכם ואנשכנו כמו חמור. למה לא כמו כלב? כמו חמור ששובר עצם. זאת אומרת, אם נתבונן בדבר הזה, זה פלאי. זה דבר פלאי הדבר הזה. כשהוא היה עם הארץ, הוא היה שונא את התלמידי חכמים, הוא מעיד על עצמו, הכי גדול בדור. לא היה אף אחד ששנא תלמידי חכמים כמוהו. מי הוא באמת, בפנימיות שלו, מי הוא? שורש כל התלמידי חכמים. הוא הרב של כל התלמידי חכמים. זה לכאורה, זה דבר פלאי הדבר הזה.
אתה צריך ללמד את כל עם ישראל, את כל הנשמות, את התורה שבעל פה, עד שהוא הגיע לנקודה שלו, עד שרבי עקיבא הגיע לנקודה שלו, הוא נמצא בתכלית ההיפוך מהנקודה הזאת. זה דוגמה אחת. דוגמה נוספת, יתרו. יתרו היה גדול עובדי עבודה זרה, חז"ל מעידים את זה. זה צריך לדעת שעבודה זרה זה לא מה שאנחנו חושבים איזה דבר פרימיטיבי. עבודה זרה זה חוכמה מאוד מאוד עמוקה בבריאה, ולדעת להשתמש בה לכפירה, לריחוק, לניתוק מהקדוש ברוך הוא. יתרו היה גדול עובדי עבודה זרה בדורו של פרו, שאז היה, העבודה זרה הייתה באתגליה, והוא היה גדול ביותר. כשהוא התגייר, הוא מלמד את משה רבנו דרכי. זאת אומרת, מכיוון שיתרו היה כל כך גבוה בתיקון הדעת הנכונה, בתיקון המשפט, על כן, כשהוא ירד בדעת, לפני שהוא התגייר, אז הדעת שלו בעצם הופכת להיות שורש של כל הדעת של העבודה זרה בעולם. תמיד זה הולך ככה, זה לעומת זה עשה אלוקים. דוגמה נוספת, רחב. רחב ידוע, הגמרא בסנהדרין אומרת, כל 40 שנה שעם ישראל היו במדבר, אז היא הייתה פרוצה מספר אחת בעולם. מה שכתוב, כתוב דברים פילאים על, על גודל המקום שהיא הייתה. אומר רבנו אריה הקדוש, רחב בא בגלגול, ומי הייתה? חנה אמו של שמואל הנביא. הגמרא לומדת את כל סדר התפילה מחנה. זאת אומרת, מי שהיא שורש התפילה, לפני שהיא זכתה להגיע לנקודה שלה, היא הייתה שורש התאווה. אז זה, הדוגמאות שאמרנו זה ללמוד איך במקום שלאדם הכי קשה, ושם המלחמה הכי גדולה, ואולי גם הירידות הכי גדולות, שם בעצם נקודת התיקון שלו, שם נקודת הקדושה הפנימית החבויה. אמרנו את זה שכל אחד יש לו מלחמות, מלחמות ברוחניות. לפי המלחמות שיש כנגדנו ברוחניות, שאדם מזהה בתוכו, שידע שמה זה נקודת התיקון של האדם. זה השלימות של האדם, זה דווקא בנקודות האלה. עכשיו נגיד את זה בעוד היבט, את העבודה של השני למלכות לחפש את הבת מלך. יש שתי בחינות, אמרנו קודם שהבת מלך העבודה זה חוכמה, מוח והרגשה הלב שהלכו לאיבוד. בתחילת השיחה דיברנו על הנקודה הזאת. נראה את העבודה הזאת בעוד היבט. העבודה שלנו זה, נתחיל מהלב, מנקודת הלב. הלב מטבעו מרגיש, חי, מתפעל. העולם הזה רוצה שהלב יתפעל אליו. כולנו יודעים את זה. הצלחות של העולם הזה, כבוד של העולם הזה, ממון של העולם הזה, תאווה ידועה. מה זה עושה? מלהיב את הלב שלנו להתלהב אל המקום הזה. מה העבודה שלנו? להעלות את התלהבות הלב לאין עוד מלבדו. יש מקום שהאדם מרגיש כזה כיסופים, השתוקקות והתלהבות בלב לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אנחנו מעלים בעצם, זה נקרא להעלות את ההתלהבות מהעולם הזה למעלה, להעלות את זה למעלה. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, מסביר על אשם שבו והחלמה, שכל כוח היצר הרע זה מדמה, זה דמיון. למה זה דמיון? כי הוא אומר לאדם, יש לי גן עדן, בוא אליי, והוא גם אומר, אתה יודע מה? מבצעי סוף העונה, אני נותן לך שבועיים של ניסיון בחינם. אתה רוצה, אם אין לך כסף להגיע אליי, אני אפילו אעזור לך. אני מוכן לתגמל אותך. רק תבוא ותבדוק, אם יש לי גן עדן, אין לי גן עדן. והוא מפתה, הוא מפתה את זה. אבל אם אנחנו מתבוננים בשכל נכון בדבר, זה לא קל, אבל כשאנחנו מדברים בשכל נכון, אדם יכול לראות איך כל הפיתויים של העץ הרע זה רק הרס וחורבן. בסופו של דבר, זה כמו שהפעם אמרנו, הוא נותן לך סוכריה עם ציפוי של מילימטר דבש ובתוך הוא כולו רעל. כי ברגע שאדם מתפתה ללכת אחריו, אנחנו רואים כל אנחנו מדברים על כישלון, אם חס ושלום אדם בדרך חיים עולה בדרך שלו, זה רואים באינסוף מקרים, זה מביא את כל החורבן לחיים של האדם. אז כתוב בספרים הקדושים, הרמח"ל ועוד כותבים, שדבר אמיתי הוא דבר שקשור עם הנצח.
כי אם עכשיו יש לך תענוג של יומיים, אחרי זה זה מביא לך חורבן מאוד גדול, זה נקרא שקר. מה השקר בזה? לא השקר שלא היה תענוג ביומיים האלה. יכול להיות שביומיים האלה היה תענוג, אבל אם תענוג מביא לחורבן, אז זה נקרא בחינת מידת השקר. כי כתוב שאמת זה מחבר את הנפש של האדם עם נצח. אז אם אדם עושה עבודה, והעבודה הזאת זה יכול להיות מאמץ, מסירות נפש, זה גם יכול להיות תענוג, אבל זה תענוג שבקדושה, תענוג אמיתי, אז זה נקרא אמת מצד זה שזה בונה אותנו בעצם לחיי נצח. זה בונה בתוכנו את הנצח. אבל היצר הרע בעולם הזה הוא מפתה, מאוד מאוד מפתה. יש סיפור שרבנו אמר, למה הוא דומה? אחד שרץ בינינו עם היד סגורה, ואומר, תנחשו מה יש לי ביד, וכולם רוטפים אחריו, והוא בורח, וכל פעם הוא אומר לנו, תראו מה יש לי ביד, וכולם רוטפים אחריו, עד שבסוף הוא עוצר, פותח את היד, מה רואים? אין שום דבר. ואין שום דבר זה אותו. זה עוד יותר גרוע מאין שום דבר. אז באמת, ביכולתנו, יש לנו יכולת להתבונן בשקר הזה. יש לנו יכולת. הקדוש ברוך הוא חונן לאדם חוכמה בינה ודעת. אנחנו יכולים להתבונן בשקר. זה לא שבפעם בהתבוננות אחת נבטל אותו. לא, זה לא הולך ככה. זה צריך עוד התבוננות ועוד התבוננות ועוד התבוננות. אדם יכול כבר להגיד דרוש בפשט רמז דרש סוד בדמיון של היצע הרע, ועשר דקות אחרי זה ליפול שוב פעם בתוך הדמיון הזה. זה המלחמה, זה כוח גדול מאוד. אבל העבודה שלנו זה להכניס שכל בתוך עולם הדמיון. שהעולם הזה מצד עצמו זה דמיונות. התורה, האמונה, הצדיקים מלמדים אותנו איך להסתכל נכון. להסתכל נכון זה להסתכל בשכל נכון. שאדם יראה מה אני מרוויח, מה אני מפסיד, מה התכלית של כל העולם. רואים שכשאדם לא יודע, הוא עדיין חיים בעולם המדמה, הוא רודף אחרי ההצלחות של העולם הזה, להיות ראש ממשלה. בסדר, אני לא יכול להיות ראש ממשלה, סגן ראש ממשלה. לא, חבר כנסת. העיקר רק שידברו עליי, שישמיעו אותי, יזכירו את השם שלי בתקשורת. רוצה להיות עשיר, רודף אחרי הממון. הרי אם אדם עוצר רגע ומתבונן בשכל נכון על הדבר הזה, יש שטות יותר גדולה מזה? לאן אתה רץ? רץ, להשיג ממון. לאן אתה רץ? מה? טוב, אמרתי פעם למישהו, אם היה לנו כמו בדורות האלה שלפני המבול 900 שנה לחיות, אתם מה? שווה 100 שנה לרוץ, יש לך אחר כך 800 שנה ליהנות מזה. אבל היום אתה רק רץ אחרי השיגונות האלה, אחרי שקצת עצרת מהריצה הזאת, אתה כבר הולך עם מקל. ואם המצב קצת יותר קשה וזה מצוי, איזה תאילנדי מוליך אותך על כיסא גלגלים, לאן אתה רץ? מה, שתהיה על הכיסא גלגלים ויהיה לך חשבון של מיליון דולר בבנק? אבל נשים לב לדבר הזה, הרי אם מסתכלים על זה בשכל, רואים את השקר הזה. רק מה? ברגע שאדם לא עוצר רגע להתבונן בדבר הזה, הרי ברגע שהוא רודף אחרי הכבוד, ההצלחה, המשרה, הממון, התאוות, באותו רגע הוא משוכנע שכל העולם לא נברא אלא בשביל הרדיפה הזאת. עכשיו ימסור יום ולילה את הנפש להיות סגן ראש הממשלה או במיליון דולר בעובר ובשב, אם הוא לא עושה את זה במסירות נפש, הוא מפסיד את תכלית החיים. אולי הוא בכלל ייתן את הדין על זה. כך אדם מרגיש זה, יש היום רדיפה אחרי תאוות ושיגונות בעירת שמיים. אז אדם מרגיש שהוא ייתן את הדין אם הוא לא ירדוף אחרי זה. אז ברגע שאנחנו מסתכלים על זה בשכל נכון, אדם אומר, מה אתה מרוויח מכל זה? זה אמרנו, העבודה של הלב זה להעלות את התלהבות הלב למעלה, זה עוד היבט במעשה של עבודת מלך, ועבודת המחשבה זה להתבונן בשכל נכון אחרי העולם הזה. לכן רבנו אמר, מה שהעולם רחוקים מהשם יתברך זה מחמת שאין להם יישוב הדעת. לא מסתכלים רגע, לא עוצרים רגע להסתכל, זה העבודה שלנו. אז זה עוד בחינה להתבונן בעבודה של הבת מלך. עצינו לסיום, עצינו, ראינו מדרש מאוד מעניין. יש פירוש של בעלי התוספות, ספר שנקרא מושב זקנים. זה פירוש על התורה מבעלי התוספות. בפרשת חיי שרה הם מביאים שאלה, מביאים קושייה. אומרים שכשאליעזר הביא את רבקה, היא ראתה את יצחק, אז היא שאלה אותו, מי האיש על הזה? מי זה האיש הזה? אז השואלים התוספות, למה היא שאלה אותו? מה, כל אחד בדרך היא שאלה אותו, מי הוא? למה היא שאלה על יצחק?
אז רש"י מביא פירוש הזה, ראתה אותו הדו, הכוונה ראתה אור רוחני מאוד גבוה עליו. זה פירוש אחד, והתוספות מביאים את זה, אבל הם מביאים את זה כפירוש שני. הפירוש ראשון שהם כותבים, הם אומרים, ומצאנו במדרש. מצאו מדרש, ככה אומרים בעלי התוספות, מצאנו במדרש שרבקה ראתה את יצחק הולך הפוך. הראש כלפי מטה והרגליים כלפי מעלה. לכן היא שאלה, מי האיש על הזה? אז הבעלי התוספות אומרים, איזה מין דבר זה? מי הולך הפוך? אז הם מסבירים שאם אדם זכה להיות בגן עדן, זה גן עדן תחתון, אם אדם זכה להיות בגן עדן, כשיוצאים מגן עדן לעולם הזה, אז הולכים הפוך. לא כל הזמן, אבל כשיוצאים הולכים הפוך. ככה אומרים הבעלי התוספות. יש ספר של אחידה שנקרא מדבר קדמות, אחידה, בספר מדבר קדמות, מביא את המדרש הזה. והוא אומר, והוא פילי. הוא אומר, מדרש פליאה. שיצחק ככה הלך. היה סיפור שהיה לפני בערך כ-100 שנה, היה צדיק מאוד גדול, הרבי מומונקאץ', הוא כתב ספר שנקרא מנחת אליעזר. זה מאוד, מאוד ידוע, היה גם פוסק גדול. אז כשהרבי מומונקאץ' היה בן 13, הוא נסע עם סבתא שלו לאירופה, הם היו גרים בארצות הברית, הוא היה נסע איתה לנופש, היא הייתה צריכה נופש ורפואה, והיו שם מקומות. זה היה אחד הכפרים באירופה. אז יום אחד, הוא היה בן 13, הוא יצא, הוא לקח, היה לו את הספר מדבר הקדמות של אחידה, והוא הלך לטייל. בתוך כדי הטיול, בקשו אותו שתיים מגדולי הדור. כי זה היה מקום שהם מגיעים לשם לרפואה ונופש. פגשו אותו שתיים מגדולי הדור, אחד זה מחבר ספר שנקרא אתוון דאורייתא, ואחד מחבר ספר עמק ההלכה, שתי ספרים מאוד עמוקים בהלכה ובש"ס. אז הם אמרו, ילד חמוד, ילד יהודי חמוד, הולך עם ספר ביד, אז אמרו לו, מה זה הספר הזה? אז אמר להם, מדבר קדמות של אחידה. אז הם אמרו לו, אתה מבין מה כתוב פה? כי זה ספר עמוק, אחד הספרים העמוקים של אחידה. אז אמר להם, אני מתפלל קצת להבין את הספר. אז הם אמרו לו, אולי תסביר לנו משהו? אז הוא פתח באופן אקראי. כשהוא פתח את זה, נפתח לו על המדרש הזה, שיצחק, שרבקה ראתה את יצחק, ראתה אותו הולך הפוך. אז הם אמרו לו, ילד, אתה יודע להגיד הסבר בזה? אז הוא אמר להם, כן, אני קצת התפללתי, אז הבנתי קצת מזה. אמרו לו, מה הבנת? אז הוא אמר להם, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אז הגוף של האדם מרמז על עולמות ועל בחינות רוחניות. כמו שכתוב, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם, שזה מרמז על הבחינות הרוחניות. אמר להם, החלק העליון של הגוף, זה ובעיקר הראש, זה מרמז על עולם המחשבה. ואילו הרגליים, הרגלין של האדם, זה תיקון התלהבויות הלב. לכן הרגליים הולכות על האדמה, כי האדמה זה סוד הדמיון, האדמה. בארורה האדמה בעבורך, בזה נרמז שהעולם הזה מלא דמיונות. בגלל החטא האדם הראשון, אז אמר להם, ומה העבודה של האדם? העבודה של האדם זה להעלות את התלהבויות הלב למעלה, ובדמיונות להסתכל עם שכל נכון. אז אמר להם, לכן יצחק כשבא מגן עדן, הוא בא הפוך. הרגליים כלפי מעלה, הוא תיקן את כל ההתלהבויות הלב שעלו למעלה. הראש כלפי האדמה, שיצחק כבר בירר את כל הדמיונות של העולם הזה, ובכל דבר ודבר הסתכל בשכל נכון. ככה הילד ב-13 יהודי פירש את זה לשתיים מגדולי הדור. אז העניין של ללכת הפוך זה כל התיקון שלנו. ללכת הפוך זה התיקון שלנו. עכשיו, מי שהוא ספורטאי ויכול להתאמן, ללכת קצת על הראש והידיים, זה מעלה טובה. אז מי שהולך הפוך, שיהיה לו כוונות בזה. זה כוונות וייחודים. כל פעם שהולכים הפוך, לכוון, להעלות את התלהבויות הלב למעלה, ושיהיה שכל להסתכל בדמיונות של העולם הזה. אבל מי שקשה לו ללכת הפוך, כבר מבוגרים קצת, אז על כל פנים נסתכל על זה, לכוון את הכוונה הזאת. זה החיפוש של הבת מלך. איך אנחנו מעלים את ההתלהבויות למעלה ומסתכלים בשכל נכון על העולם הזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.